ויש לכם 21 יום מי"ז בתמוז עד תשעה באב. אלו ימים לבנים. הימים הראשונים של השנה זה ימי ליבון, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ירבינו, ימי טהרה, ימים שעם ישראל הולך כבר, ונסלח לכל הדת בין ישראל כלכל העם משגגה. אז הם יותר הולכים לבנים. זה כביכול ימים לבנים. ולמה 21 יום, אומר המהרש"א, כי הימים שהתרנגולת דוגרת על הביצה, מזמן שהיא מטילה אותה, עד שיוצא האפרוח, זה 21 יום. אז אומר, אמרו לו, סמד דבי אתונה, אתם, יש לכם אמנם 21 יום, אבל ה-21 יום שיש לכם ימי הליבון, הימים הלבנים שיש לכם בתחילת השנה, זה כמו הימים השחורים. והימים השחורים שיש לכם ימי בין המצרים, זה כמו הימים הלבנים. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. כאילו אין הבדל ביניהם. אין לכם שום תקווה. אתם צמים 21 יום, מגיעים ימי הדין האלו. מה ההבדל ביניהם? מה ההקבלה ביניהם? אמר להם רבי יהושע בן חנניה, הביא להם גבינה שעשו אותה מעז שחורה וגבינה שעשו אותה מעז לבנה. יש דין ששני השעירים שמביאים אותם לבית המקדש, כשבית המקדש היה קיים, היו מביאים שני שעירים, וכתוב והעמיד ולקח את שני השעירים, והעמיד את שני השעירים, ונתן, היה צריך לתת את הגורל על שני השעירים. הגמרא במסכת יומא דורשת, שני השעירים, אחד להשם, אחד לעזאזל, שניהם צריכים להיות שווים במראה, בקומה, בדמים, שני השעירים, גם השעיר של העזאזל וגם השעיר של השם. זה הולך לעזאזל. מה אתה צריך שהוא יהיה דומה לשעיר של השם? לא, גם הוא צריך. אם השעיר של העזאזל יהיה קצת נמוך מהשעיר של השם, זה לא טוב, זה פסול. שניהם צריכים להיות שווים, בדמים, במראה, בקומה. שלוש פעמים כתוב שני השעירים, שני השעירים, שני השעירים. דורשת הגמרא ביומה, שני השעירים צריכים להיות שווים. למה הם צריכים להיות שווים? הרי זה הולך לעזאזל. זה הולך לעזאזל, נכון, אבל היו קושרים עליו לשון של זהורית, וכשהוא היה מגיע לעזאזל, אז הלשון של זהורית הייתה מלבינה, וכולם היו אומרים, הנה אם יום חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, כולם היו רואים את הלשון של הזהורית, את הלשון האדומה הזאת, איך שהיא נהפכת ללבן, כולם היו שמחים, כולם היו מרגישים את השראת השכינה. זה השעיר אמנם הולך לעזאזל, אבל הוא בדיוק שווה כמו השעיר של השם. אמר להם רבי יהושע בן חנניה, אתם חושבים שהימים האלו, התרנגולת הזאת הטילה שתי ביצים, זאת שחורה, זאת לבנה, הביצים מתערבבות, שוות הביצים, אני לא יודע בכלל מה ביצים שחורות, מה של, ביצה, של תרנגולת שחורה, מה של תרנגולת לבנה. זאת אומרת, הימים האלו של בין המצרים הם כמו הימים של מראש השנה עד הושענא רבה. הימים האלו, תדעו לכם, זה כמו שני שעירי העיזים, שניהם שווים. אחד שחור, אחד לבן, הביא להם שתי גבינות, אחד מעז שחורה, אחד מעז לבנה, ואמר להם, תראו, שני השעירים של ראש של יום הכיפורים הם שווים, לנו יש תועלת משני השעירים, גם מזה של העזאזל. גם לנו יש תועלת מהימים האלו של בין המצרים, מה-21 יום האלו, יש לנו תועלת לא פחות מהימים האלו של מראש השנה עד הושענא רבה. אנחנו יושבים ומכינים את עצמנו לגאולה, יושבים ומכינים את עצמנו להיות מוכנים כדי שכשיבוא מלך המשיח נקבל אותו. זה ענה להם רבי יהושע בן חנניה. ואיך באמת אנחנו מתכוננים לקבל, איך הימים האלו הם שווים בערך לימים האלו? אז אני חשבתי, בא פעם איזה מישהו לרבי שלומקה מזוויל, היה אדמו"ר מזוויל מירושלים לפני כמה עשרות שנים, היה אדם קדוש עליון. אז הוא שאל את הרב שאלה, אמר לו, כבוד הרב, כתוב חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. אדם שיש לו צרה צרורה, הוא צריך לברך על הרע כשם שהוא מברך על הטובה. טוב, תגיד שהוא צריך לברך, ברוך דיין האמת, מוכן. אבל לברך כשם שהוא מברך על הטובה, איך יכול להיות? אז הוא אמר לו, תשובה פשוטה אמר לו, לו יצויר שבן אדם קבצן, הולך לקבץ נדבות, נכנס לבית הכנסת של עשירים, הוא ניגש לאיזה עשיר, ככה תחנונים ידבר רעש, והעשיר אומר לו, יש לך עוד חצי שקל? מה הוא מבין? כמה הוא הולך לתת לך? העשיר מבקש מהעני עוד חצי שקל, אז כמה הוא הולך לתת? שקל. שקל.
ואם העשיר מבקש עודף שקל, כמה הוא הולך לתת? שני שקל. ואם העשיר מבקש עודף 5 שקל, הוא הולך לתת 10. אם העשיר מבקש עודף 10, כמה הוא הולך לתת? 20. אם הוא מבקש ממך עודף 50 שקל, כמה הוא הולך לתת? 100. אם הוא מבקש ממך עודף 100, כמה הוא הולך לתת? 200. ככל שהוא מבקש ממך עודף יותר, זאת אומרת שהוא הולך לתת לך יותר. כשהעשיר מבקש מהעני 100 שקל עודף, העני מוציא 100 שקל, הולך לתת את זה לעשיר, הוא בוכה או שמח? שמח. כי הוא יודע, אני הולך לקבל עכשיו 200, אבל אתה מוציא 100, אתה הולך לקבל 200. אמר לו הרב שלומקה מזווין, כשאתה מקבל רע מהקדוש ברוך הוא, אתה נותן לקדוש ברוך הוא עודף. אתה יודע כמה אתה הולך לקבל? הקדוש ברוך הוא לוקח ממך עודף, הוא ייתן לך פי כמה וכמה. ברגע הקטון עזבתיך, אבל ברחמים גדולים הקבצך. אנחנו נתנו לקדוש ברוך הוא משכון, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. בית המקדש זה משכון. מיליונים של יהודים שנהרגו, זה משכון. נתנו עודף. אבל ה-21 יום האלו, אומר המהרש"א, הם כמו ה-21 יום שמראש השנה עד השנה רבה, שאלו ימי ליבון לעם ישראל, אלו ימים של סליחה לעם ישראל. זה הימים האלו שאנחנו מקבילים אותם אחד כנגד השני, כי ככל שהעודף שאנחנו נותנים הוא גדול יותר, אז ככה גם החסד והרחמים שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו הוא גדול יותר. ונזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של חסד ורחמים בבניין ירושלים במהרה בימינו אמן.